אנשים זה אולי היצירה הכי יפה בעולם. כשאני עובד עם אנשים במרחב שיוצר חיבור, שיוצר אינטימיות, פתאום אנחנו נוגעים באיזה שורש שהוא באמת מחבר את רוב בני האדם. מרחב חיבור הוא דרך עבודה ייחודית להקשבה עצמית בשיטת ההתמקדות. אני נכנס למרחב חיבור, כמו שיוצר נכנס לסטודיו שלו. מה שאני אוהב בהתמקדות זה שיש בה גישה אנושית חכמה ומעמיקה, וגישה פרקטית שעובדת פשוט טוב. דווקא התחושות הסמויות, השוליות, הקטנות, יש בהן סוד גדול. אנחנו כל כך מחפשים הבנה מה עובר עלינו, למה אנחנו פה. וכל הדברים האלה מבקשים ניסוח. יש שם תהליך של חקירה וגילוי. סיום של תהליך התמקדות טוב, בדרך כלל זו תחושה של הפתעה. כשהדיוק נובע מתוך פגישה עם מהות עמוקה, אני מזמין אתכם להתנסות במרחב חיבור למפגש התמקדות אישי אחד על אחד. יחד נתחבר טוב יותר לעצמנו ולמה שאנחנו עושים.